נשב בצורה נינוחה, הגב, הצוואר והראש בקו אחד שצומח כלפי מעלה. אפשר למשוך את הישבנים אחורה כדי להרגיש את עצמות הישיבה, וככה הגן תומך בצורה יותר טובה בכל הגוף, כתפיים ופנים רפויות. יד שמאל בצ'ין מודרה, האצבע המורה כפופה ונוגעת באגודל, כף היד פונה כלפי מעלה ונחה על הברך. יד ימין בווישנו מודרה, האצבע המורה והעמה כפופות, וכך האגודל משמשת לסגירה של נחיר ימין, והקמיצה והזרת משמשות לסגירה של נחיר שמאל. ניקח שאיפה עמוקה, נסגור את נחיר ימין וננשוף את כל האוויר, לשאוף שמאל, 2, 3, 4, לעצור, לסגור את שני הנחיריים, לנשוף ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף ימין, 2, 3, 4, לעצור, ריכוז בין הגבות, ולנשוף שמאל, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף שמאל, 2, 3, 4, לעצור, ריכוז בין הגבות, לנשוף ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף ימין, 2, 3, 4, לעצור, נשימה, לנשוף שמאל, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף שמאל, 2, 3, 4, לעצור, ריכוז בין הגבות, לנשוף ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף ימין, לעצור נשימה, ריכוז בין הגבות, לנשוף שמאל, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף שמאל, 2, 3, 4, לעצור נשימה, ריכוז בין הגבות, לנשוף ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף ימין, לעצור נשימה, ריכוז בין הגבות, לנשוף שמאל, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף שמאל, 2, 3, 4, לעצור נשימה, לנשוף ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף ימין, 2, 3, 4, לעצור נשימה, ריכוז בין הגבות, לנשוף שמאל, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף שמאל, 2, 3, 4, לעצור נשימה, לנשוף ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף ימין, 2, 3, 4, לעצור נשימה, ריכוז בין הגבות, לנשוף שמאל, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף שמאל, 2, 3, 4, לעצור נשימה, ריכוז בין הגבות, לנשוף ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף ימין, 2, 3, 4, לעצור נשימה, לנשוף שמאל, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף שמאל, 2, 3, 4, לעצור נשימה, ריכוז בין הגבות, לנשוף ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשאוף ימין, 2, 3, 4, לעצור נשימה, לנשוף שמאל, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8. לשאוף שמאל. 2, 3, 4. לעצור נשימה, ריכוז בין הגבות. לנשוף ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לשאוף ימין, 2, 3, 4. לעצור נשימה, ריכוז בין הגבות. לנשוף שמאל, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לשאוף שמאל, 2, 3, 4. לעצור נשימה, ריכוז בין הגבות. לנשוף ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לשאוף ימין, 2, 3, 4. לעצור נשימה. לנשוף שמאל, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ולהניח את יד ימין על הברך, ולקחת כמה נשימות בקצב טבעי.